בהסרדרות שלפניך נתון ש-DE ו-BC מקבילים זה לזה, ויש לנו כאן יחס, היחס הזה אומר ש-AD חלקי BD זה 2 ל-7, זאת אומרת שאם אני אקח את AD ואחליט לסמן אותו ב-2X, אז BD יהיה צריך להיות שווה ל-7X. אני מיד אסביר את צורת הסימון הזאת ואת היתרונות שלה. AC שווה ל-36 סנטימטרים, ומבקשים למצוא את אורכי הקטעים AE ו-CE. אז מה שקורה זה ככה, אנחנו יכולים להפעיל כאן את משפט טלס בצורה פשוטה, כלומר ש-AD חלקי BD שווה ל-AE חלקי CE, והיחס הזה הוא 2 ל-7. עכשיו מה נעשה? אם אני רואה יחס מהצורה הזאתי, כמו שמופיע כאן, אני אבחר לסמן את הקטעים שלי באופן הבא, אני אקצה משתנה, למשל y, כי ב-x כשתמשתי כאן אז בואו נתעלם ממנו לרגע, ואני אומר את הדבר הבא, אם ae חלקי c e זה כמו 2 ל-7, מה המשמעות של הדבר הזה? זה אומר שבהינתן יחידה מסוימת y, אם ניקח פעמיים ממנה ונגיד שזה שווה ל-ae, זאת אומרת אם ae שווה לפעמיים מ-y, אז ce צריך להיות שווה ל-7 פעמים מ-y. זה בעצם אופן הסימון שאנחנו יכולים לבצע וליישם בתרגיל כאשר נתון לנו יחס. אותו דבר אני גם עשיתי כאן, עבור AB, אבל למה ב-AB השתמשתי ב-X וב-AC ב-Y? מכיוון שכעת בסופו של יום, AC יהיה שווה ל-9Y, בעוד ש-AB אני לא יודע שהוא שווה ל-AC, אז אני חייב להקצות לו משתנה אחר, ולסמן אותו ב-9X, כן? אני לא יודע אם XY שווים זה לזה. בכל אופן, כל זה הסבר יפה, התרגיל הזה זה לא קריטי, מכיוון שאנחנו לא צריכים לדעת את היחסים של AD ו-BD, אלא רק את ה-AE ו-CE, ולכן נוכל לסמן פשוט פעמיים Y ו-7 פעמים Y, ולחבר משוואה של 9Y שווה ל-36. אז Y, היחידה הזאתי, המנה שהגדרתי, שווה ל-4 סנטימטרים, ולכן אפשר למצוא. כי ae שווה ל-8 סנטימטרים ו-ce שווה ל-28 סנטימטרים. ואלה הם הפתרונות של השאלה. בואו נרשום את זה בצורה של טענה נימוק. אני אטען כי היות ו-de מקביל ל-bc, שזה נתון, אנחנו יודעים ש-ad חלקי bd שווה ל-ae חלקי CE כי זה משפט טאלס. עכשיו נאמר כי היות ו-AD חלקי BD שווה לשתי שביעיות, זה נתון, אנחנו יכולים לדרוש, או סליחה זה לא לדרוש, אנחנו יכולים להסיק, כי AE חלקי CE גם הוא שווה לשתי שביעיות לפי כלל המעבר. מכאן נבצע את הסימון של AE ו-CE, AE שווה לפעמיים Y, CE שווה ל-7 פעמים Y, נרשום פה סימון משתנה, סימון משתנה Y, אוקיי, okay. ונלך לנתון האחרון כי AC שווה ל-36 סנטימטרים. AC שווה 36 סנטימטרים, מכאן נובע ש-AE ועוד CE, אפילו נתחיל בכך ש-AC שווה לשניהם, זה שווה. ו-2Y ועוד 7Y זה שווה ל-36, חיבור קטעים והצבת המשתנה, ולבסוף נאמר כי Y שווה ל-4 סנטימטרים, פתרון, ונסיים, Ae ו-Ce, מה שכתבתי לפני רגע, 8 ו-28. יציאת הקטעים המבוקשים וזה הכל. נשים פה איזה משל קטן ואיתו סיימנו את השאלה.